אחים יקרים, הלילה הזה מנינו כבר 1951 שנים לחורבן הבית. אתם מבינים את העוצמה של המספר המפחיד הזה, 1951. זה עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, ואם אני אמשיך להגיד ככה עוד ועוד ועוד, אתם לא יודעים מתי זה ייגמר, רק להגיד את העוד השנה ועוד שנה, עד שהגיע 1951 ייקח הרבה זמן. בית מקדש הראשון אחרי 70 שנה כבר נבנה, ששם היו שלוש עבירות החמורות, הכי חמורות בתורה, שעליהם נאמר יהרג ואל יעבור: עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, שעל כל אחד מהם צריך להרג ולא לעבור. וכל זה רבותיי, עם כל זאת 70 שנה לקח עד שחזור בתשובה. ואילו כאן רבותיי, עוונות שבין אדם לחברו, בית מקדש שני שחרב על שנאת חינם, בית מקדש שני שחרב על שנאת חינם, כמו שהגמרא אומרת, ראשונים שנתגלה עוונם נתגלה קיצם, האחרונים שלא נתגלה עוונם לא נתגלה קיצם. מה זה אומר? ראשונים נתגלה עוונם, רבותיי, כולם יודעים כאן החמור, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז אדם מהר מרגיש שהוא לא בסדר, הוא חוזר בתשובה. הוא יודע שהוא עשה משהו לא טוב. אתם יודעים איפה הבעיה הכי גדולה? שאדם אומר, מה עשיתי? בירושלים אמרת לה, הנני נשפט אותך, על אומרך לא חטאתי. רבותיי, כשאדם אומר לא חטאתי, זה הכי גרוע. מה עשיתי? מכירים את זה? מה עשיתי? מה עשיתי? הכי גרוע. אין זה על מה לחזור בתשובה. רבותיי, 1950 שנה, אף אחד לא מבין מה הוא עשה. מה עשינו? הכל בסדר. לומדים תורה, עושים צדקה, מתפללים. מה עשינו? מה איפה אנחנו לא בסדר? רבותיי, אף אחד לא מנסה אפילו להבין איפה אנחנו לא בסדר בקטעים האלה של בן אדם לחברו. חפץ חיים היה אומר למגידים, בזמנו של חפץ חיים היה מגידים. מגידים זה אלה שיוצאים לעם ונותנים דרשות מוסר לחזק. היה אומר להם, תוכיחו את העם בעיקר על בן אדם לחברו. כי בן אדם למקום, אומר הרב חפץ חיים, אפשר לעשות תשובה. מקשה מוכל. אפשר לעשות, לא לחס ושלום שבא להקל בזה, זה חמור מאוד. אבל אדם מרגיש את זה כבר בפנים, הוא חוזר בתשובה והשם מוכל לו. אבל בן אדם לחברו, רבותיי, בן אדם לחברו, שום דבר לא יעזור לך, לא יום כיפור, ולא מיטה, ולא שום דבר לא יעזור. אם החבר שלך לא יסלח לך, 100,000 כיפורים יעבור עליך, זה לא יעזור לך. אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לך. הקדוש ברוך הוא, תגיד לו, תסלח לי, יגיד לך, שמה, אני יכול לסלוח לך, אבל איפה הוא בתמונה? הוא צריך למחול לך, לא אני. אני לא יכול לסלוח לך במקומו. הלכה הראשונה בהלכות יום הכיפורים, רבותיי, זה יבירות שבין האדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שילך וירצה את חברו. רבותיי, זה דברים שהם קשים, ולפעמים זה עם הורים, ולפעמים זה עם גיסים וגיסות ואחים. יש אחים שלא מדברים אחד עם השני שנים. זה בגלל מילה של גיסתו, וזה בגלל מילה של אחותו, וזה בגלל ירושה, וזה בגלל שכנות, וזה בגלל מפתחות. אתם שומעים שטויות בלי הפסקה, הלו זה אח שלך, הלו זה אחותך, זה גיסתך, זה אמא שלך, זה הבת שלך, זה הבן שלך. אבל יש 700,000 תירוצים ליצר הרע, רבותיי, איך להרחיב לנו את החיים ולהרחיב לנו את המקדש. להחריב לנו את המקדש, ככה אני קורא לזה. לא לבנות אלא להחריב, כי כל רגע שהוא לא נבנה הוא כאילו נחרב. כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו הוא החריבו, אומר הירושלמי. אנחנו מחריבים אותו בידיים שלנו ברמינה. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, כדי להגיע למציאות של טובה של בן אדם לחברו, מציאות של שלמות של בן אדם לחברו, אתם יודעים מה חסר לנו? הדבר שהכי חסר לנו זה להכיר בטובה של השני, זה אחד. שניים, זה לדון לקו זכות. שני הדברים הללו. רבותיי, אנשים שוכחים את הטוב שהאחר עשה להם. וזה מה שדיברנו על היום בבוקר. הקדוש ברוך הוא אומר, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. אני נתתי לכם טוב ואתם פשעתם בי.
רבותיי, אני שואל אתכם שאלה יותר קשה. פרשת שבוע הבא בית חנן, משה רבנו בית חנן אל אדוני בעת ההיא למאור אדוני אלוהים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך, ואת ידיך החזקה אשר מיל בשמיים בארץ שעשיכם מעשיך וגבורותיך. היי, ברנה וערה, עומד ותתחנן לפשו להיכנס לארץ ישראל. והוא לא נכנס. אתם יודעים למה הוא לא נכנס? למה הוא לא נכנס? כי הוא דיבר אל הסלע, הוא יקע בסלע במקום לדבר אל הסלע. אבל עוד בחזל מאמר, כי הוא קרא לעם ישראל שימעו נא האמורים. הוא פגע בכבודן של ישראל. אז משה רבנו, אתה פגעת בעם ישראל, הוא מגיע לך לעבור על ארץ ישראל. אבל אני אשאל אתכם שאלה הכי פשוטה בעולם, תגידו לי אתם, משה רבנו עם כל גדולתו, הוא עשה הכל. בזכותו יצאנו ממצרים, בזכותו קיבלנו תורה, הוא עלה הביא לנו תורה. זכותו אנחנו חיים וקיימים, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מכין עינה בספרך שכתבת, רוצה למחוק, סליחה, את כל עם ישראל על חטא העגל. ומשה רבנו אומר מכין עינה, וכשהוא אומר לה לא, מי אשר חטא לי ימחנו. ואז משה רבנו מצליח, ויחל משה את פני השם אלוקיו. ומשה רבנו מצליח, בזכותו אנחנו חיים, בזכותו יצאנו את המדבר. אותה אמן בזכותו, בעירה של מרים בזכותו ועננים בזכותו, כמו מסקנת הגמרא שמה. הכל משה רבנו. לא מגיע למשה רבנו מאיתנו איזה הכרת הטוב, תגידו לי אתם. זכרו תורת משה עבדי, צועק הנביא. מה זה? תזכרו את התורה שמשה רבנו העביר לכם. משה רבנו מסר נפש בשבילכם. תעשו משהו לכבוד משה רבנו. אתם יודעים מה? תלמדו תורה. תקיימו את המצוות. תשמרו על בן אדם לחברו. תכבדו אחד את השני. שיהיה לכם ויתור. שיהיה לכם ויתור, רבותיי, אנחנו לא יודעים מה זה לוותר. נהיה לנו מילה פרייר. מה אני פרייר? מה אני טיפש? מה אני כזה לפלף? כל מיני מילים. רבותיי, תדעו לכם, ויתור זה כוח. מי שמתנקם זה אדם חלש. מי שמבטר זה אדם שיש לו כוח. הוויתור זה כוח. הנקמה זה חולשה. תדע לך, מי שמתנקם זה חלשלוש. הוא לא יודע לקבל את המציאות. מה אתה מתנקם? סעלה, סעלה. השם אמר לו כלל. תראו מה זה גיבור דוד המלך. תסתכלו על אדם, רבותיי, שנלחם עם הריות ונלחם עם גוליית, והוא יודע לעמוד מול בן אדם שיש לו את היכולת במקום להוריד לו את הראש ולפי דין תורה, בגלל שהוא מורד במלכות. אתם לא נוגעים בו, השם אמר לו כלל. הוא יכל להרוג את שמי בן גרה. ועם כל זה, רבותיי, הוא יכל להשאיר אותו ככה. הוא השאיר אותו, לא הרג אותו. ועם כל זה, רבותיי, להשאיר אותו ככה שיקבל את עונשו בעולם הבא. דוד המלך דואג לפני מותו. לקרוא לשלמה המלך בנו ולהגיד לו, חבוב, תשמע, אתה יודע מה את שמי בן גרה, והוא קיללני קיללה נמרצת, ביום בורחי מפני אבשלום אחיך. אתה תוריד את צבתו בדם שאול. אומר רש"י, למה? כי דוד המלך דואג לשמי בן גרה. מה אתה דואג לו? שמסכן לא יבוא לשמיים לקבל עונש. תעניש אותו אתה בעולם הזה. תסתכלו על מה דוד המלך חושב. אני לא יעניש אותו, כי אם אני יעניש אותו, תחשבו שהתנקמתי בו. לא, אתה שלמה המלך. תפגע בו כדי להביא אותו לעולם הבא. תחשבו איזה מוח. על מה דוד המלך חושב? ואגע, אבי, כי רבותיי, זה לא כלילה שכללו אותך סתם איזה בן אדם ואמר לך, אתה מלך, ואתה ליד כל הסנדרין, מכולם לידך. נמרצת, מועד, נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. תראו איזה מילים. אדם פשוט ברחוב יקבל מילה כזאת, תשתגע. מה לי ולכם בעיני צוריה, והשם אמר לו כלל. רבותיי, כמה צריך את הדבר הזה לתת לנו איזה מקום של מחשבה, לפחות רגע של מחשבה לפני שאנחנו מוציאים מילה מהפה, רגע של מחשבה לפני שאנחנו מתקיפים, רגע של מחשבה לפני שאנחנו מחזירים מלחמה שערה. הצורך לשתי כמה שניות, תחשוב, אח שלי, תלמד יסוד גדול. ויתרת, ויתרת, הרווחת. הגבת, הפסדת. תזכרו את זה כל החיים. רבותיי, המוותר זה המרוויח הגדול. אותו אדם שלא עונה, אותו אדם שלא מגיב, זה האיש החזק, זה האיש הגדול, זה האיש שבשמיים הוא מוערך, זה האיש הברכה שלו מתקיימת. כך היו כל גדולי הדורות, רבותיי. במה הם השתבחו? הם ידעו לעמוד על דעתם. מה זה לעמוד על דעתם? לעמוד על דעתם פירושו של דבר, גם אם מישהו אמר לי משהו, תעביר. הגמרא אומרת, נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו. מה זה נושא עוון ועובר על פשע? אומרת הגמרא בראש השנה, למי נושא עוון הקדוש ברוך הוא? למי הקדוש ברוך הוא נושא את העוון שלו? למי שעובר על פשע, יודע להעביר על הפשעים שלו. כל המעביר על פשע, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל חטאיו ופשעיו, שנאמר, נושא עוון ועובר על פשע. למי מעבירים בשמיים את העוונות? לשארית נחלתו. מי שמשים עצמו כשיריים. מה זה שיריים? לא חשוב יותר מדי. אדם פשוט. אתה ענב?
השם ירים אותך. אשפל עצמך וינשאך המקום, אומר הרמב"ן באיגרתו. החיים יקרים, אנחנו חושבים הפוך. התרגלנו לחשיבה גויית לצערנו. היום התספורת גויית, המוזיקה גויית, החשיבה גויית, הכל גוי. החיים יקרים, זה לא שלנו. אנחנו לקחנו משהו שלא שייך לנו. היהדות מלמדת אותנו לוותר, לסלוח, להעביר. היום אנשים סוגרים חשבונות, חכים לאנשים מתחת לבית, סוגרים חשבונות. תגיד לי, אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יסגור איתך חשבונות? יש פה מישהו שירים אצבע שיהיה גבר, מישהו שהקדוש ברוך הוא יסגור אותו חשבונות רק על היום, לא על שנה. אתם יודעים, כל שנה אנחנו באים ליום כיפור עם קונטיינרים. יום אחד הקדוש ברוך הוא יסגור את החשבון, רק על מה שעשית היום. אתה יודע מה יקרה לך? לא יישאר ממך אפילו פירור אחד. אבל הקדוש ברוך הוא מעביר ומעביר ומעביר. למה אתה לא כמוהו? הגמרא אומרת מסכת שבת, זה אלי וענווהו התנהל לפניו במצוות. שופר נאה, מזוזה נאה, תפילין נאה, לבנה, לבלר וכו' וכו', שהכל יהיה נאה. רבותיי, אבא שאול אומר, וענווהו תהיה דומה לו. מה הוא רחום, אף אתה רחום, זה וענווהו. אומר רשי, מה קשור וענווהו תהיה כמו? אומר רשי, וענווהו זה כמו מילה אחת. ענווהו, אני והוא. אני והוא הושיענה. וענווהו, אני והוא. אני, הוא, אני. אני דומה לאבא שלי. הבן דומה לאבא שלו. צריך להיות דומה לאבא שלו, תהיה דומה לאבא שלך. הוא רחום, רחום. חנון, חנון. הוא מעביר על פשע, אתה תעביר על פשע. תלמד פעם ספר תומר דבורה. פתחו ספר תומר דבורה לרבנו הרמק. יש כל אחד ששומע שמות של מקובלים. היום שאתה שומע מקובל, ישר אתה חושב על קמיע. מה זה מקובל? קמיע. ואם הוא שורף ניירות, נותן לך לשתות כמו סוטה, זה בכלל, זה מקובל גדול. ואם הוא נותן לך גם חול וחצץ וכל מיני גרגירים של ברזל ועופרת לבלוע, זה בכלל. מה אנחנו חושבים במקובלים? מקובלים זה אנשים... אתם יודעים איך אנשים בודקים אותך? אנשים מתקשרים למשרד. הלו, שלום, הרב זר, וואו, אני מתרגשת. אתה יכול לפתוח לי בספר? דפי זהב? איזה ספר לפתוח לך? מה, אתה לא פותח בקבלה? אני יכול לפתוח לך את הקבלה שקניתי ביום שישי קניות בשפע. שהוא קבלה. על מה אנשים משוגעים היום? מה בלבולי מוח האלה? רבותיי, קבלה היום נהפכה להיות קרדום לחפור בה? אתם יודעים מי זה הרמק? אנשים חושבים רמק, הוא ידע קבלה. אנשים שומעים הרב כדורי, כמיעות ו... מרן הרב עובדיה עליו השלום סיפר. אומר, אני הייתי בתור ילד יושב אצל הרב כדורי, שהיה כבר זקן אז, כבר היה מבוגר. אני הייתי בתור ילד יושב, הרב כדורי יושב עם זקנים, כולם יושבים עם שולחן ארוך, פתוח, והוא יושב בלי ספר. הוא מתקן אותם בעל פה, יודע את כל השולחן ארוך בעל פה. הרב כדורי יודע שולחן ארוך בעל פה, שס בעל פה. מה אתה חושב? גאון עולם היה. אנשים גדולים, מה? חושבים, אתם יודעים, כותב קביעים. זה העניין. מה הקשקושים האלה? הרמק, עליו השלום, כתב ספר על מידות שבין אדם לחברו. מה הוא לקח את הספר הזה? תומר דבורה. מה זה? על המידות של הקדוש ברוך הוא, מי אל כמוך, נושא עוון, ועובר על פשע, לשארית נחלתו. כל מידה מה הקדוש ברוך הוא עושה, ותלמד ממנו גם אתה. איך להיות? אותה אם אנחנו נהיה וענווהו, נלמד להיות דומים לאבא שלנו. אנשים הולכים בראש השנה לעשות תשליך. ואומרים את כל ה-13 מידות, מי אל כמוך, נושא עוון ועובר על פשע, נשארית נחלתו לחזק לעד פה, כי החפץ חסדו ישובר חמנו כמו שבתו, תשליחו שבתו חותם, יפה מאוד, אבל איפה אתה בתמונה אח שלי, וענווהו, אני והוא, תהיה כמוהו, לא זה לא בשבילי. ככה אנחנו רוצים גאולה, ככה אנחנו רוצים סליחה, ככה אנחנו רוצים כפרה. אבותיי, יש לנו בתוך הלב, מסות, חבילות, חבילות, חבילות של קפדות על אנשים. זה עשה לי ככה וזה עשה לי ככה. מה עם קו זכות אח שלי? יצור שנייה. איפה קו זכות? קצת לחשוב על השני. לך תדע מה עבר עליו אותו יום. לך תדע מה עובר עליו בתקופה האחרונה. אתם יודעים כמה פעמים קורה לנו שאנחנו דנים מישהו ופתאום אתה שומע מה עובר עליו. אתה אומר, יו, איזה פדיחה. כל כך כעסתי עליו ומסכן. לא ידעתי מה עובר עליו. הוא לא אמר לי. מה אתה חושב שכל אחד בא לפתוח לך את הלב? מה, אתה מס הכנסה? מה, את הכותל המערבי שיספרו לך הכל? פעמים אדם לא נוח לו לספר כל דבר. מה אתה יודע מה עובר עליו בתקופה האחרונה? למה הוא לא מחייך? למה הוא לא מדבר? תסיק מכאן מסקנה אחת. הוא בחור טוב, אני מכיר אותו. ואם הוא לא מגיב ככה, מסכן מה שהוא עובר עליו. תנסה להיות חכם. לא כל דבר ישר לשפוט ולשפוט ולשפוט. רבותיי, אדם ששופט את השני, הוא שופט את עצמו, תדעו לכם. יש אצל הקדוש ברוך הוא בשמיים שתי מידות לדון את האדם. תדעו רבותיי. מידה אחת זה קו זכות,
מה שנקרא לפנים משורת הדין, ויש מידה אחת דין. אוי לא לאותו אדם שהדין אותו מידת הדין. אתם יודעים מה דוד המלך אמר? דוד המלך. לא, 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 לא סתם איזה דוד מהמקולת. דוד המלך. דוד המלך, משיח השם. אתם יודעים מה הוא אמר? אל תבוא במשפט את עבדך, כי לא יצדק לפניך כל חי. מי יכול לעמוד במשפט של השם? אם השם ידקדק איתו כחוט השערה, איך אומר רבינו נסים בבידוי שלו? אם תבקש לצרפני כי מצרף כסף, לא יישאר ממני מאומה. אתם יודעים מה יישאר? כלום. למה ימצאו את הכל חרבו דרבו? הכל לא שווה כלום. רק מה צריכים? קצת רחמים שיוותרו לנו, שיעבירו לנו, מעביר ראשון ראשון, רבי מחילה לחטאים, סליחה לפושעים, וזה אתה יוצא בסדר. אבל אם הקדוש ברוך הוא ידקדק, חס ושלום, חס ושלום, אוי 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 אוי, אף אחד לא יוצא, לא פלט, אף אחד לא פולט מן הדין. נו, אז מה עושים? אני רוצה מידת רחמים, אתה יכול לרצות, ואני רוצה, מי שואל אותך? אז איך מחליטים איזה מידה ידון אותי בשמיים? בדין או ברחמים? בר מינן חס ושלום, אל תבוא משפט את עבדיך. אומר החפץ חיים, יש בקדוש ברוך הוא בשמיים שני מידות לדון אותך. אחד דין ואחד רחמים. למה שידון אותך בזו ולמה בזו? מה בשמיים גם יש עוונת חס ושלום? זה אשכנזי, זה נעשה לו מרחמים, זה ספרדי, זה דין. מה ככה? לא, לא, זה שס, תביא אותו. זה איזה מפלגה זה, לא, לא, תעשה לו. מה זה, חס ושלום גם שמיים? חס ושלום. אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. אז איך זה יכול להיות? חלק ככה, חלק ככה? תשמעו מה אומר החפץ חיים. דוד המלך, הזוהר הקדוש אומר שכל אדם בעולם הזה הוא שופט של עצמו. אתה בשמיים, יתנו לך לשפוט את עצמך. כשאדם ימות, יתנו לו לשפוט את עצמו. איך? ידוע הסיפור של דוד המלך. דוד המלך לקח את מי? את בת שבע בת אליעם. היא הייתה אצל אוריה החיתי. לקח אותה ושלח את אוריה החיתי בראש המלחמה, אמר לי יואב, קח אותו בראש המלחמה שימות. וכך היה. בא נתן הנביא, מזמור לדוד, מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא כאשר בא אל בת שבע. בא אליו נתן הנביא ומספר לו סיפור. שמע, היה איש עשיר אחד. איש עשיר אחד שבא אצלו לבקר מישהו. הוא היה צריך לתת לו לאכול. אז היה צריך לשחוט משהו. והשיר הזה יש לו צ'ון, בקר, הכל אלפים של ראש בקר. מה? אבל היה קמצן. היה קשה לו לקחת משלו ולתת לאורח שלו. מה עשה? היה שכן שלו עני שהייתה לו כבשה אחת. שזה כל החיים שלו. מפיתות אוכל ובחיקות תשכב. בתהילו כבת. כל החיים שלו זה הכבשה הזאת. הלך העשיר הזה, מספר נתן לדוד המלך, לקח את כבשת הרש, שחט אותה, ונתן לשני לאכול. דוד המלך קם בעצבים. מי זה האיש הזה? הוא בן מוות! אומר לו נתן הנביא, אתה יודע מי זה האיש הזה? זה אתה. דוד התעלף על המקום. על המקום התעלף. אמר לו אתה, לך יש שש נשים, והקדוש ברוך הוא מרשה למלך 18 נשים. והרביתי לך כהנה וכהנה. הגמרא בסנהדרין אומרת כהנה וכהנה 18. אתה רוצה נשים? קח 18. יש לך שש נשים, אתה לוקח... יש לו רק אחת. יש לו רק אחת לאוריה אחיתי, אותה לקחת לו? דוד המלך מתעלף ואומר, חטאתי. ויאמר אליו נתן הנביא, גם השם העביר חטאת איך לא תמות. כי דוד התוודה. במקום הוא התעלף, אומר, גאון מבין לו שהוא התעלף. קם וקיבל תשובה. איי, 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 איך נתנו לדוד לשפוט את הסיפור? סיפור לא סיפור, וזהו בעצמו בסיפור. אתם יודעים מה קורה? בן אדם יבוא לשמיים, אומר הזוהר הקדוש, לא שופטים אותך, נותנים לך לראות סיפור של החיים שלך, בדרך אחרת, ואומר לך, תשפוט, מה אתה אומר על הבן אדם הזה? זה 800 שנה גיהנום לפחות. אומרים לך, בכבוד. מה בכבוד? איפה הוא? לא, הנה הוא. יש לנו גולם במעגל. בבקשה, כנס. אני, מה עשיתי? כל מה ששפטת, זה שפטת את עצמך. וואי, אפשר לעשות את המשפט בחזרה? לא. למה עכשיו שאתה יודע שזה אתה, אתה רוצה לשנות? לא. רבותיי, דעו לכם, אם אדם יתרגל לדון לכף זכות, הוא יגיע לשמיים, יראו לו את הסיפור שלו, הוא ידון לכף זכות. שימו לב, פעם אני בסייעתא דשמיא, הצלחתי להלביש את זה בתוך הפסוקים. בפרשת שופטים כתוב ככה,
שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תתן משפט, לא תכיר פנים ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. צדק, צדק תרדוף, למען תחי ורשע את הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. שמעו מה חשבתי על זה. שופטים ושוטרים, רבותיי, מהבוקר עד הלילה כולנו שופטים ושוטרים את השני. יש אנשים שהם שרים של גיהנום. ראית את זה? חייב מיטה. זה חייב סקילה. הרג, חנק. זה צריך למות לפני שבוע. זה אני לא יודע איך הולך בכלל. זה צריך לשבור לו את הרגליים. קדוש ברוך הוא אומר, וכן למור. וכן למור. תגיד לי, מה? מה אתה עושה? אנחנו שופטים כל היום. רבותיי, אתה יכול לדון לכף זכות השני, אתה יכול לחס ושלום, להגיד עליו משהו רע. מה אתה עושה? במה בחרת? אומרת התורה הקדושה, שופטים ושוטרים. כן, תדע לך, כולם אתה שופט. אז אני אומר לך, תשמע, בצדק תשפוט עמיתך. מה זה בצדק תשפוט עמיתך? צריך לדון לכף זכות. איך אפשר? כל אחד יבוא משאל הרב, איך אפשר לעשות את זה? זה קשה מאוד. נכון שזה קשה לשפוט לדון לכף זכות? צודק, קשה. אתם יודעים מה התשובה? התורה עונה. שופטים ושוטרים, אתה יודע איך תצליח? תיתן לך. תזכור שכשאתה שופט את השני למעשה, תיתן לך. אתה שופט באותו רגע את עצמך. אומר הזוהר, מהשמיים מגלגלים לך ציור וסיפור של מישהו שעשה משהו שתראה אותו, ומחכים לראות איך אתה תשפוט אותו. אם תשפוט אותו לזכות, למעשה שפטת את עצמך עכשיו. אם שפטת לרע, שפטת את עצמך. לא סתם מראים לך סיפור. שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. ממילא ושפטו את המשפט צדק. מה זה צדק? קו זכות, צדק, צדק, תרדוף. מה התשובה? למען תחיה ורשת את הארץ. אתה רוצה לרשת את הארץ, העולם הבא? נצר מתאי? ירשו הארץ, נצר מתאי, עולם הבא? תדע לך לדון לכף זכות. אבותיי, אם אדם מתרגל לדון לכף זכות, החיים שלנו, שלנו יראו בובה בעולם הזה. אנשים ידעו להעביר, להעביר, לוותר, לסלוח, לרחם, לא להקפיד כל דבר, לא מכל דבר לעשות מאומה. יש כאלה, רבותיי, הם נתפסים על דברים, והם כועסים שנים, עברתם שמרה נצח. הלו, תלמד לוותר, תלמד לסלוח, תלמד מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, כמה מוכל, חנון המרבה לסלוח, כמה הוא סולח, כמה הוא משחרר חבל, כמה הוא מוותר, כמה הוא מרחם. זה העבודה שלנו בחיים האלה, רבותיי. וכשאנחנו, רבותיי, נדע לדון לכף זכות, ונדע להסתכל על השני גם במבט של רחמים. לא כל הזמן לדון אותו, וכל הזמן לתפוס אותו, ולחפש אותו, ולראות איפה הוא לא בסדר. תגיד לי, מה היית עושה במקומו? והבא ידן את כל האדם לכף זכות. כל האדם, אתה יודע מה זה כל האדם? אתה צריך לראות את כל האדם, בכל המכלול שלו. מה עבר עליו, ואז שהוא נולד, ועד היום הזה, מה עובר עליו בבית, מה עובר לו עם אשתו, מה אתה יודע, מה אתה יודע, מה אתה יודע. מה אתה יודע? מה אנחנו יודעים, רבותיי? אנחנו מסתכלים על פרצוף של בן אדם, אנחנו לא מבינים כלום. אבל אם אתה היית יודע להסתכל קצת מחוץ לקופסה, קצת להריך אף, תהיה רחמן כמו הקדוש ברוך הוא. תהיה רחמן כמו הקדוש ברוך הוא. יש בני נוער מסכנים, אתה רואה אותם זרוקים. אז יש כאלה שבוחרים לדון אותם, יש כאלה שבוחרים רק לרדת עליהם, ולצחוק עליהם, ולראות להם כמה הם אפסים, ולרדת ברחוב, לפגוש אותם, ולזרוק להם כל מיני עקיצות. מה אתה חושב שזה מה שיביא את הגאולה? מה אתה רוצה להראות לו שכביכול אתה בסדר והוא לא בסדר? למה בן כמה אתה? יש כאלה הכי אלופים. אתה יודע, אני בגילך? אתה יודע מה אני הייתי? מה היית בגילו? מישהו ראה אותך? יש איזו עדות? ואתה בגילו, מתי זה היה? לפני 20-30 שנה? הניסיונות של אז הם כמו של היום? האם אתה יכול להעיד על עצמך שאם היית בגילו היום, היית מחזיק מעמד? מה אתה מבלבל את המוח? רבותיי, הרי בוא נאמר, אפילו גם אם אתה צודק, גם אם אתה צודק, זה יגרום לו לחזור בתשובה לילד הזה? הרי זה יגרום לו ליצור ממך מרחק. הוא מבין שאתה לא מבין. רבותיי, ילד הדבר הראשון, או לא משנה מי שלא יהיה, קודם כל הוא מבין שאתה מבין אותו, יצרנו ערוץ של הידברות, אנחנו עכשיו יכולים להיות חברים. הוא יכול לקבל ממך משהו. זה לא משנה מי אתה, אבא שלו, חבר שלו, דוד שלו, רב שלו, לא משנה מי. שיראית לו שאתה לא מבין אותו, התרחקתם. הוא לא יקבל ממך שום דבר. הוא יכול לנדנד את הראש, לעשות עצמו שומע, כי לא נעים לו ממך. תכלס, הוא ממך לא יקבל יותר. אתה רוצה לפתוח ערוץ? תגרום לו להבין שאתה מבין אותו. אני יושב לפעמים בחורים במשרד, ואני אומר להם במילים האלה, אם הייתי במקומך, תשמע, אתה גיבור, אם הייתי במקומך, אני לא יודע אם הייתי מחזיק מעמד. תשמע, השם מתברך, מתגאה בך. השם משתבח בך. הוא בא? תגזיר, תגזיר. מה תגזיר? כן, זה ככה.
זה ככה. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, לרקוד על הדם של השני, זה לא העניין. לתת לשני לראות שהוא כזה קטן, ובגלל, כאילו על חשבונו, אני מתגדל. אתה יודע מי אני? זה מה שניסינו לעשות, זה הרעיון. בוודאי שלא. כל הרעיון, רבותיי, הוא לדעת לתת לשני, שהוא נפל, לתת לו איזשהו, לא לזרוק אבן אחרי הנופל, לתת לו איזושהי משענת, לתת לו כוח לעלות חזרה מאיפה שהוא נפל משם. היו גדולי עולם בעולם שלנו שנפלו, והרבנים שלהם זרקו אבן אחרי הנופל, ולא נשאר מהם כלום. הגמרא אומרת שאלישע הנביא נענש על שדחה את גחזי בשתי ידיו. אסור לרב לזרוק את התלמיד שלו בשני ידיים. צריך לדעת לקבל אותו חזרה. הוא נפל לתת לו יד להרים אותו. לדעת לדון כף זכות, שמה הוא עשה טעות, נכון. אבל לא צריך בשביל זה לשרוף את כל הגשרים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, מה שעובר על החבר שלך חס ושנו בקלות יכול לעבור עליך. בשנייה. אתם יודעים, לפעמים, ואני אומר לכם, זה בדוק. זה דבר בדוק. אני, היה לי תקופה, שנים עברו, היום אני כבר לא יכול לעשות את זה. היום בשביל, היום אני לא יכול ללכת לקום להתפלל בנץ, כי אני הולך לישון בנץ. אבל אני מדבר אתכם בזמנו, הייתי מתפלל יום יום בנץ. לפעמים, אתם יודעים, יש כזה קטע שזחה דעתך עליך. אז אני פתאום הייתי רואה מישהו, אני אומר לו, הנה עכשיו אתה הולך להתפלל. אני זוכר שהייתי צעיר. אתה הולך להתפלל, תקום בנץ. איך שהייתי מדבר עם מישהו אותו יום, אבל שם אתה מתגאה, למחרת הייתי כאן בתשע. שעת כבר שתירה. מה, אתה חושב שאתה קם? בוא תראה מחר. לא, כולך עצבים, מישהו רגיד פעל מוקדם, הלך לו כל היום. הייתי אומר, בואי נה, בחיים יותר לא אומר לאף אחד, בצדי שישן עד המשיח. שישן, עזוב אותי, לא אומר לאף אחד כלום. מהשמיים, ישר אמר לך, אני סתם טפש לך, מה אתה קם בבוקר, מה אתה קם? השם נתן לך זכות, נתן לך לקום. כל אחד מאיתנו ידע, רבותיי. לא, הרב חידה כותב, תשמעו זה מילים. הרב חידה כותב, איך כתוב בפרקי אבות? ואל תראה את חברך בשעת כלכלתו. מה זה אומר? אתה רואה חבר שלך בשעת כלכלה, משהו שלא מסתדר לו, משהו שהתקלקל לו, משהו לא בסדר, תשתדל לא לראות אותו, שהוא לא יראה שראית אותו כדי שהוא לא יתבייש. תשמעו מה אומר הרב חידה דוגמה. הלכת בדרך, אתם יודעים, יש לנו קטע שאנחנו, זכה דעתנו עלינו כזה, זה גאווה כזאת, זה ככה. אתה מרגיש טוב, התחלת את היום טוב, התפללת בנץ, טבלת, אמרת שאתה נקרא ואחד תרגום, הספקת תהילים, הספקת זה, וואלה, חצי יום כמו נגמר לך. קמת כבר בחמש, ואתה יוצא כבר מבית כנסת בתשע וחצי, אחרי כל מיני דברים שעשית מצוינים, מבין טוב, אתה רואה, אחד עם קורא שינה, ככה עולה רבות, אתה אומר לזכר, אלא, אני, מה הספקתי? תראה את זה רק כמה טובך הזה. מה זה זה? מה? מה יש לנו עכשיו בראש? בוא נלך, נגיד לו. לאן אתה הולך? שיראה אותך? אומר הרב חידה, תזוז הצידה שהוא לא יראה אותך. כי אם הוא יראה אותך, הוא יתבייש, וזה נקרא רואה חברך בשעת כלכלתו. תעשה את עצמך כאילו לא ראית אותו. הרב חידה, שמעתם? תזוז הצידה שהוא לא יראה אותך. מה אנחנו עושים? חוונה באים מולו. מינך, מינך. קרים את אלה? למה אתה עושה את זה? בצחוק, עשיתי בצחוק. צחוק? על חשבון מי? החפץ חיים כותב, מי שעושה צחוק על חשבון חבר שלו, זה כאילו הכניס את היד לאש, והוא שם את האצבע בתוך הנר ואומר, צחוק, צחוק, צחוק. אח שלי, הקבב בדרך אליך. מה זה צחוק? יש צחוק לשים אצבע באש? אין צחוק. למה אתה פוגע בו? אתה עברת מה שהוא עבר? אתה יודע מה עבר עליו אתמול בלילה? אולי הוא היה עם אשתו עד על בוקר בבית חולים? רבותיי, פעם אני ראיתי פתק, היה בכניסה לישיבה שלנו, פתק, לדון לחב זכות. תקשיבו טוב, עוד מי? הרב עובדיה. רבותיי, בחור אחד, מגיע לרב עובדיה, מדבר איתכם לפני 30 שנה. רוצה לשאול את הרב שאלה בהלכה. דופק בדלת, שעה 9 בבוקר. אומרים לו, הרב יושן. הוא יוצא החוץ, החיים של הרבנים האלה, טוטים, 8-9, הוא יושן. איזה יופי! תבוא עוד שעה. הוא קם ב-10. מתי הוא מתפלל? מנחה 2? וואלה יופי, זה הרב עובדיה. רבותיי, כשהרב יוצא, אומרים לו בני הבית, הרב יצא, שב איתו. הוא דיבר עם הרב, הוא מסיים. אז הרב מספר לו שהוא הלך לישון איזה שעה, כי אתמול בלילה הוא רצה ללכת לישון בשעה 2 בלילה, אבל שלחו לו מכתב מחוץ לארץ על איזה אגונה. והרב אמר,
הוא לא מסוגל לישון שיהודיה נמצאת בצער, מסכנה, היא עגונה. מה, אני אשוך לה את התשובה עוד יום? זה הלנת הדין, היא תצטער. אז אני לא ישן בלילה וכתוב תשובה. הוא כתב כל הלילה תשובה להתיר את העגונה, התפלל, חזר הביתה, בשמונה וחצי מהתפילה, ישן שעה וחצי, וקם. אז הוא ישן שעה וחצי, והוא חשב שהוא ישן כל הלילה. כשאתה נחרת והתהפכת כמו שטק, הרב ישב כתב תשובה. אתה הבנתם? אז איך אפשר... הרב יושן עד עשר. אינשאללה תישן גם אתה עד עשר, תעשה משהו שזה כל לילה. מה? אפשר לראות מחצית תמונה ולפרשן אותה. מה ראית? מה שאתה רוצה לראות? בדקת? אתה יודע מה היה לפני כן? אז איך אתה בא? ואתה בן אדם, התשפוט, התשפוט. איך אפשר לשפוט ריבונו של עולם מחצית תמונה? תגידו לי אתם. איך? ומקבלים עצבים, ומקבלים קריזות, ומקבלים שנאה, קינה ותחרות. ובסוף מתברר, לא היה ולא נברא. אתם מכירים את אותו סיפור? אני חייב לחזור לספר לכם אותו עוד פעם. תמיד יש פנים חדשות. ואני בעצמי כל פעם שאני אספר את הסיפור הזה, אני מתרגש מחדש. כי זה אמיתי. איש אחד, היה צריך לנסוע לחוץ לארץ. הגיע לטרמינל, לא היה לו מה לקנות. שום דבר לא קשר, לא קשר, לא קשר, לא קשר. הוא מת לאכול משהו, מסכן. הוא רואה ביסקוויטים, קנה ביסקוויטים של פרומין בדץ. אמר שטבח שם מולד, לפחות ביסקוויטים, נאכל משהו. נרגיע את נפשנו. קנה ביסקוויטים, הניח אותה אצלו בתיק, נכנס שנייה להתפנות, חוזר. הוא רואה בשולחן שהוא הניח את התיק, אישה יושבת עם הביסקוויטים שלא פתוחים, אוכלת לו מהביסקוויטים. בלי לשאול רשות. הוא יגיד לה משהו, לא נעים. לקח כיסא, ישב, לקח הוא ביסקוויט גם. הוא לוקח ביסקוויט, היא לוקחת ביסקוויט. הוא לוקח ביסקוויט, היא לוקחת ביסקוויט. זה בלב שלו אומר, מה חסמק, בא לי לזרוק עלייך משהו. היה חוצפנית, מה, שאלי רשות. רבותה, הגיע הביסקוויט האחרון, היא שברה אותו לחצי, שמה לו חצי, ולקחה חצי. זה אומר, בואי נה, הגעת לי עד פה. הגעת לי עד פה. רבותה, היא קמה, אכלה את הביסקוויט, קמה והלכה. הוא עושה לעצמו ככה, איזה אנשים. איזה אנשים יש בעולם. הוא פותח את התיק, החבילה של הביסקוויטים שלו בתוך התיק. מי אכל למי מהביסקוויטים? הוא אכל את הביסקוויטים שלה והצדיקה הזאת הביאה לו חצי מהביסקוויט האחרון. חצי, חצי כאילו חתמו חוזה. תארו לעצמכם שאני אומר לה, תתביישי לך! אני עוד אתבייש, נעל אבי אביך. אתה אוכל את הביסקוויטים שלי, על מה אתבייש בדיוק? שלא שמתי לך גם שוקולד למעלה? מה? אתם שמתם לב רבותיי לאן? שימו לב, אחד מהגדולים אומר, המוח של האדם יש לו קטע של עיוות. שמתם לב שהמוח שלנו לפעמים עקום? המוח עקום, יש כזה דבר של מחשבה עקומה. מי שלומד גמרא קולט, לפעמים התלמיד אומר, סברה הכי עקומה בעולם. תגיד לי, מאיפה הבאת את הקשקוש הזה? אומרים ככה, למה השם ברא לאדם מוח עקום? כמו נחש, לפעמים תעקם את הראש שלך כמו נחש בשביל לדון את השני לכף זכות. ואולי זו, מה אולי? אולי! גם זה יכול להיות. שמו סיפור יותר מזעזע, בתקופה של החתם סופר. היה ועידה של כל הרבנים. אתם מתארים לעצמכם תקופה של החתם סופר, רבי משה סופר, איזה רבנים יכולו לשבת שם. רבי עקיבא איגר. זה אנשים, תראו אותם תמת. כולם גדולי עולם. יושבים, אחד החכמים, באמצע הוועידה, מדברים על אב ועל דה, איך לחזק את חכמות הדת. אחד הרבנים מוציא מהכיס שלו מטבע של זכר למחצית השקל, מחצית השקל מזמן משה רבנו. רבותיי, תסתכלו מה יש לי בירושה מסבא של סבא של סבא של סבא של סבא של סבא שלי. וואו, וזה עובר מיד ליד, כל הרבנים מתפעלים. מדברים דברי תורה, אתם יודעים מה זה גדולי עולם, מדברים על הא ועל דא ועל כל מיני פסוגיות וקושיות ותירוצים, והרשב"א והריטב"א והריב"א והראש ותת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 ת
איפה המטבע? לא אצלי, לא אצלי. בקיצור, אצל אף אחד. איפה המטבע? אין מטבע. אין מטבע. הופכים את העולם, רבותיי, אין מטבע. מה עושים הרב? אומרים לך, אדם, מה עושים? אמר הרב, אין ברירה, כל אחד ישים, מחילה מכבודכם, את היד בכיס של החבר שלו, לבדוק אם המטבע אצלו. אתם יודעים, זה פדיחות, זה גדולי עולם. יענו, כאילו מישהו שם בכיס. חבר'ה, תברקו בכיסים שלכם, לפני שאני נותן לכל אחד אפשרות לבדוק בכיס של השני. בסדר, כולם מסכימים, חוץ מאחד. אחד מרים את היד, אומר, מחילה, כבוד הרב. אני לא מוכן בשום אופן שישימו לי יד בכיס. מה אתם ישר אומרים? בבקשה. אמר ראש הגנה, בואי הכובע. למה אתה פחד שישימו לך יד בכיס? מה, יש לך הוגה עם קרם בפנים? מה יכול להיות? אם ערך לך הוגה? מה הבעיה? אתה גנב! אומר לרב, אתה יודע מה? אומר לו, רב, למה? אומר לו, אתה יודע מה, הרב? עוד 5 דקות. זה יותר מחשיד. מה אתה עושה ב5 דקות? אתה עלים ראיות? כאילו מה? מה היא שונה עכשיו ב5 דקות? מביל! רבותיי, הרב אומר לו, 5 דקות, 5 דקות. רבותיי, עוברים להם הדקות כמו נצח, וכולם שם במתח. בואי נה, למה הוא לא מסכים שיבדקו לו בכיס? והוא מבקש 5 דקות, מה הולך כאן? עוברת עוד דקה, ועוד דקה. רבותיי, הדקות עוברות שם.
רבותיי, הדקה האחרונה, והנה לפני סיום הדקה האחרונה נכנס המלצר. סליחה, אני קיפלתי פה את המפה, מצאתי את זה בפנים, זה שלכם? כן! וואי, הנה, הנה, הנה המטבע! הוא מצא את המטבע. עכשיו הקושיה עוד יותר גדולה. רגע, אם המטבע שם אצל המלצר, למה זה לא הסכימו שיבדקו לו בכיס? וכולם עכשיו מסתכלים עליו כי מחכים לתשובה. אומר להם, תנו, תנו, תנו לרב בעל המטבע את המטבע שלו. תנו לו אותה. אומר לו, תחזיק אותה. איך שהוא מחזיק אותה, הוא מכניס יד לכיס ומוציא אותו מטבע בדיוק. אומר להם, תסתכלו. באתי גם אני בדיוק עם אותו מטבע של סבא של סבא של סבא שלי. רציתי גם אני להראות את זה היום, אבל כיוון שהוא הראה, אז לא היה לי להרוס לו את כל ההצגה, אז השארתי אותה בכיס. תארו לעצמכם שהייתם בודקים בכיס שלי והייתם מוצאים אותה, והייתי אומר לכם, לא, גם אני הבאתי כזה, מי המאמין לי? בדיוק הבאת כזה! מאיפה יש לך כזה? בדיוק היום באת עם זה, נכון? לא שבוע שבא. איך זה יכול להיות? אלא, אתה עם הזקן, הדתי, אתה. היה או לא היה? היה! יש מציאות או אין מציאות? יש מציאות! אז מה אנחנו עושים? יש לכם מושג, רבותיי, כמה בתים נחרבו עד היום בגלל חוסר קו זכות? יש לכם מושג כמה בתים עד היום, כמה אנשים רבו אחד עם השני בגלל כלום? בגלל שהשני באמת היה צודק ואתה פשוט לא הבנת אותו? רבותיי, רוב המריבות אצל אנשים זה חוסר הבנה. חוסר הבנה. ואנחנו אוהבים, רבותיי, לתת לשני את ההרגשה שאני מעליך. שאתה כזה קטן. זחה עלינו דעתנו, אם עשו לי איזה מעשה, כמו שאמרתי, הולך להתפלל בנץ, אז אני מרגיש שאני כבר מי יודע מה. הלו, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותך. השני מסכן, לא זיכו אותו, עוד לא זכה. תתפלל עליו שגם הוא יזכה. אבל לבוא רבותיי ולהתגאות ולהגיד אני ואפסי את זה השם שונא. אל זה הביט אל אני ונחה רוח וחרד על דברי. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, בית המקדש נחרב על זה. על הדברים הללו בית המקדש נחרב, על קמצא ובר קמצא. שנאה, אל תאכל פה, צא החוצה. אתה לא תשב פה, אני אשלם לך את הסעודה, אני אשלם לך את המנה שלי, לא. אשלם לך חצי סעודה, לא. את כל הסעודה, לא. עוף החוצה ומוציא אותה החוצה. אז זה נחרב הבית. הגמרא אומרת, בואו ראה כמה גדול כוחה של בושה. אדם אחד מתבייש, הקדוש ברוך הוא נותן כוח לאויבים להחריב את הבית שלו. בית של בית המקדש, רבותיי, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. בית המקדש, רבותיי, זה בית שמאחד את כולם. בית המקדש, זה כמו שאמרתי לכם הרבה פעמים, כאן בליל תשעה באב הזכרתי את זה כבר עשרות פעמים. בית מקדש, השם יתברך עשה אותו קטן, הוא לא כזה גדול. מה, הבעיה שלך כשמחו לעשות בית מקדש גדול? למה צריך לעבוד מיליונים בכזה שטח קטן? זה כל הבעיה של הקדוש ברוך הוא, חסר לו מקום? עשה בית מקדש ענק. לא, אני רוצה דווקא בית קטן. אני נתתי לכם תמיד את הדוגמה הזאת. רבותיי, אני זוכר כשהייתי ילד, וכל המבוגרים עכשיו יצחקו כי הם יזכרו טוב מה שאני אומר. כשאנחנו היינו ילדים, רבותיי, היו בתים קטנים והרבה ילדים. היום בתים גדולים בלי ילדים. היום יש בתים גדולים, חדר ארונות, חדר פסנתר, חדר נעליים, חדר איגואנה, חדר כלב, חדר חתול, חדר עכבר, זה מה שיש. כשאנחנו היינו ילדים, רבותיי, היה ילדים, לא היה חדרים. כל חדר, 14 ילדים. איך? אחד על השני. אין מקום, חיסים ילדים בארונות. זה ככה היינו יושנים. אני אמרתי לכם, אני זוכר עד היום את הריח של האצבע הגדולה של אח שלי. היינו יושבים עם ראש זנב, האצבע שלו הייתה לי פה בתוך האף. אני עד היום הולך לישון, קשה לי להירדם בלי הריח הזה. זה כבר התרגלתי. אתם יודעים איך ישנו? אם הוא לא היה יושן לידי, לא הייתי מרגיש, לא הייתי יכול לישון. היום, אמא, מי נכנסי לחדר? זה כמו זהב ושלושת הדובים. מי אכל את האוכל? מי נגע לי? אין, לא היה דבר כזה. אחי נובש את הנעליים שני, אני את הגרביים שלו, הוא לוקח לי את הזה שלי. אין שלי, שלו, הכל של כולם. רבותיי, לא היה רכושנות, לא היה. לא היה, היה כולם, עם כולם, כולם עם כולם, זה מה שהיה. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמעו, אני לא צריך בית של פאר, כמו המיליונרים, שיש לכל אחד חדר, ואסור להיכנס לחדר שלו, זה לא אחדות. אני רוצה בית קטן, שאין לאף אחד מקום, ובכל זאת של כולם מקום. שיש מקום פה, רבותיי, יש מקום. שפה אין מקום, גם אם הבית שלך היה הכי גדול, אין לך מקום. אין לך מקום. יש לי מקום בלב, אז יש לי מקום בכל מקום. איי, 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 רבותיי, אומר, כשבחו, אני רוצה בית קטן, שכולם ייכנסו, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. אתם יודעים מה זה עומדים צפופים? יש גרסה שאומרת צפופים, שזה מלשון צפים. אתם יודעים מה זה צפים? מרוב לחץ, אנשים חלק היו באוויר. הוא לא יכול למגעת עם הרגליים בקרקע, מרוב שלחצו אותה, זו באוויר, הוא לא דורך.
או משתחווים רווחים. אתה אומר, זה משתחווים רווחים? שהגיע הזמן להשתחוות, לכולם היה רווח. אתם יודעים, משתחווים בית המקדש? לא כמו שאנחנו עושים ככה. שוכבים על הרצפה, פשוט ידיים ורגליים. זאת אומרת, היד שלך פתוחה והרגליים פתוחות, וזה ככה, על הרצפה. איך יכול להיות? נס. למה צריך ניסים, ריבונו של עולם? תעשה את זה, כשהוא לא אוהב ניסים. תעשה את זה מסודר, בית גדול. לא. ככה אני רוצה להראות לכל העולם את האהבה והאחדות שיש ביניכם. כך יעמוד הבית הזה. מי שלא יודע, רבותיי, איפה שיעקב אבינו היה באותו לילה, והיה קח את האבן וישם מרעשותה וישקע במקום ההוא. מה זה שם במקום ההוא? מה הוא אומר? אין זה כי אם בית אלוהים. זה שער השמיים, זה היה מקום המקדש שם. זה היה מקום המקדש איפה שיעקב אבינו. מה הוא שם אבן? כמה אבנים הוא שם? מאבני המקום. ומה בסוף? ויקח את האבן. כולם נעשו אבן אחת. למה? כי במקום המקדש, רבותיי, כולם יש להם שאיפה להתאחד. אפילו אבנים נהיו אחד. הבנתם? אנחנו צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא רוצה את האחדות. ברגע שחס ושלום התבטלה האחדות, הוא פירק את האבנים שהיו מחברים את הבית. הבית נחרב בגלל המעשים שלנו. ועד היום הוא לא נבנה, קרוב ל-2000 שנה, 1951 שנים, מנינו היום 1951. אתם חושבים על מה אני מדבר איתכם, רבותיי? זה מספר מפחיד. זה מספר מטורף. זה מספר שקשה למנות אותו, לספור על עד 1951. רבותיי, תנסו לספור, תראו כמה זה. זה עוד שנה על הרצפה, ועוד שנה, ועוד דמעות, ועוד דם, ועוד דרג, ועוד חורבן. הרי כל זמן שבית המקדש לא נבנה, רבותיי, עברנו תלאות, אי אפשר לצפור אותם. מרות תרפת, מרות תח ותת, אינקוויזיציות, שעות, לילות בדולח, גרמנים עם מחשמה. מה לא, מה לא, מסעי צלב, רבותיי, כמה? כמה? מישהו יכול לתפוס את זה בשכל שלו? וכל זה יכלנו למנוע. אם באמת היינו קצת יותר סבלניים כלפי האחר, קצת יותר מבינים, קצת מגדילים ראש, קצת מנסים להכיל את השני, גם שהוא לא בדיוק לפי הציפיות שלנו. יש לנו ציפיות, זה גם הציפיות של הקדוש ברוך הוא מאיתנו. אם הוא היה משתמש בנו כפי הציפיות שלנו, רבותיי, אף אחד לא היה נשאר פה דקה. אתה יודע כמה ציפיות של הקדוש ברוך הוא מאיתנו? זה מה הוא עושה? אומר אל המלאכים, תעזבו אותו. תעזבו אותו! תעזבו אותו! שמעתם על מיכה? רבותיי, מיכה עבר בים עם פסל. עבר בים במים צרה. מיכה היה לו בית עבודה זרה. רבותיי, מיכה היה לו בית עבודה זרה, והעשן של העבודה זרה שלו היה מתערבב עם העשן של בית המקדש. כך כתוב במדרש. באו מלאכי השרת, אמרו לו, בוא נושם, תן לנו לרדת לרסק אותו. בוא נה, תראה את החצוף הזה. מקריב קורבנות לעבודה זרה, וואלה, מתערבב. אמר להם הקדוש ברוך הוא, שבקו, תעזבו אותו. למה? כי פתאום מצויה לעוברי דרכים. הוא דואג לאנשים לאכול בדרך. מה? עבודה זרה! יש לו בן אדם לחברו? רבותיי, מה יותר חמור, עבודה זרה או בן אדם לחברו? שימו לב מה כתוב, אל תגידו לי שאני אמרתי, אני לא יכול להגיד, אין לי כוח להגיד דברים כאלה. הגמרא אומרת, דורו של שאול המלך יוצאים למלחמה ונופלים. כולם שומרים תורה ומצוות, לא עובדים עבודה זרה. דורו של אחאב עובדים עבודה זרה כולם. יוצאים למלחמה, חוזרים, אף אחד לא מת. אז מה זה יכול להיות? אומרת הגמרא, דורו של שאול המלך היה דלטוריה, מדברים לשון הרע. לכן יוצאים ונופלים. דורו של אחאב, כמה שהיו עובדים עבודה זרה, רבותיי, כולם מאוחדים, אין לשון הרע. אין לשון הרע. מאיפה רואים? מזה שאליהו הנביא החביא 250 נביאים. נביאי בעל. החביא, אליהו הנביא, נביאים צדיקים, החביא אותם אליהו הנביא, ואף אחד לא גילה, לא היה לשון הרע. רבותיי, וזה הגמרא דורשת מהפסוק. הגמרא דורשת מהפסוק. חיבור עצבים אפרים, אנחנו. אתם יודעים מה זה חיבור עצבים? עצבים זה אנשים שעובדים עבודה זרה, עצבים כסף וזהב. אפילו שעצבים, אבל חיבור, אנחנו. אומר שיבור למלאך, אל תיגע בהם. יחילת ליבם? יש מחלוקת? אתה יהיה שם. חסל אותם. תבינו. זה פשוט מבין. אנחנו כנראה לא מספיקים, מספיק יחסים לזה חשיבות. מתקרבים להם בחירות. רבותיי, כמה בבחירות יש לכלוך? כמה אנשים מתלכלכים האחד על השני, ולצערנו גם בני תורה ותלמידי החכמים מתלכלכים לעצמם את הנפש ואת הבשר שלהם בשטויות הללו. אתה צריך לעשות פעולה מסוימת שהרב שלך אמר, תעשה ותסתום את הפה שלך. לא צריך לדבר על אף אחד. לא צריך לדבר על אף אחד. אני לא מדבר עכשיו על מפלגות של כאלה שמחסוני תורה. עליהם אני אדבר בכל הכוח ואני ארחיק את כולם מהם. זה כן.
אבל זה יש לו מפלגה שלו שהרב שלו אמר לו. זה מצביע לרב שלו דגל התורה, אני יודע מה, יהדות התורה, לא יודע מה. ואתה מצביע לשס. אני צריך לריב איתו. אני מדבר חס ושלום על הגדולים האלו, וואו, על הגדולים האלה, תגיד, אתם השתגעתם? אנחנו רבים בינינו? הלו, איש על מחנה ואיש על דגלו. איפה התחיל הסיפור הזה? מה לי ולך? מה לי ולריב איתך? אני מכבד את הרב שלך, אתה מכבד את הרב שלי, אתה על העיניים שלי, אני על העיניים שלך. הרי מי שרב עם הרב של החבר שלו, הוא קורא את ה... את ה... הוא קורא את הענף שעליו הוא עצמו הוא יושב. על מה? מה אתה עושה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, זה בנפשנו. כל הדברים הללו הם בנפשנו. על זה נחרב הבית, על זה הוא חרב עד לרגע זה. הבית רק ממתין ומחכה ומתפעם, רק לשנייה הזאת, שנהיה מאוחדים, וואלה, הוא ישר יורד. יותר מי שיגל רוצה לנק פרה, רוצה להעניק. יותר מה שאנחנו רוצים מקדש, השם רוצה להוריד מקדש. אבל אנחנו, רבותיי, יושנים. לא ירים למציאות הזאת של הבן אדם לחברו. מה עשיתי כבר? נו, בחייך, אל תגזים. אל תגזים, אז רבותיי, אחריב את העולם שלנו. לדון לקו זכות. לדעת להעריך את הקצת שהשני עשה בשבילך. הוא עשה לך משהו קטן טוב בחיים, תדע להכיר טובה, אח שלי. תכיר לא טובה. למה את הרע אנחנו זוכרים, אחים יקרים, ואת הטוב אנחנו שוכחים כל כך מהר? תראו מה זה בן אדם עשה למישהו רע, הוא זוכר את זה כל החיים. טובה, שוכחים אחרי שבוע, שבועיים. כאילו לא קרה כלום. כאילו זה מובן מאליו. זה פשוט לא יובן כי סופר. זה צריך להיות בדיוק להפך. שוכח לו סרחונו וזוכר לו טובתו. שכח את מה שהוא עשה. מה שהוא רע זה לא... זה... רבותיי, האדם האמיתי זה, זה הטוב שבשני. הרע זה משהו שמשתלט עליו, זה לא הוא. הוא זה הטוב שבו. כי הטוב שבאדם זה הנשמה שלו, הנשמה היא טובה. מי שמשתלט עליו זה כוחות הרע, זה יצר הרע, זה לא הוא. אני לא שונא אותך, אומר בעל התניה. אני לא שונא אותך, אני שונא את הרע שבך. אותך אני אוהב. אני לא מסמל את האדם כ-X על האדם. אני עושה X על מעשים הרעים. אני שונא את המעשה שעשית. אדם יאמר לבן שלו, אני שונא את המעשה הזה. המעשה שעשית לא טוב. לא יגיד לו, אתה לא ילד טוב. אתה ילד טוב, המעשה הוא לא טוב. אני לא פוסל אותך, אני פוסל את המעשה. מעשה הוא מעשה נפשע. זה כן. שים לב, כשאתה מדבר על המעשה, אל תוכח לץ פניס נאקה, הוכח לחכם ויאבקה. מה אתה מוכיח אותו? אתה לץ אתה! אתה רשע! מה אתה מצפה שהוא יקבל ממך עוד? הוא מראה אותך, עכשיו הוא מרגיש שאתה שונא שלו. לא, תגיד לו, אתה חכם אתה וזה לא מתאים לך לעשות מעשים כאלה. המעשה הזה לא מתאים לך. המעשה הזה לא ראוי לך. אני לא מאמין שאתה עשית מעשה כזה. זה לא יכול להיות שזה אתה בכלל. זה באמת לא אתה. אומר בעל נתניה, מבין, המשנה זלמן מלאדי, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. הוא אומר, אנשים חושבים, כן, מה... כתוב, הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, והגמרא אומרת שאם ראה בחברו דבר עבירה, מצווה לסנותו, כך גמרא בפסחים. אומר בעל התניא, באמת אתה חושב שזה באמת מדובר עליך, עליי, עלינו? אומר לו, זה מדובר חבר שלך שאתה חברותא שלו בלימוד, ואז אתה יכול, אבל אדם מן השוק, אין לך שום מצווה לסנוע אותו. הוא לא איתך בתורה או במצוות בכלל. הוא אומר על זה, אומר הלל הזקן, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, ורודף שלום, אוהב את הבריות. מה זה, מה זה בריות? אומר, אנשים שבשוק זה נקראים בריות. הם לא תלמידי חכמים, הם בריות. הם, אתה צריך לאהוב אותם. בדרך אהבה להנסות לעלות אותם חזרה לדרך המלך. לא לסנוע! לאהוב! כן, לפזר אהבה בכל פינה. רבותיי, תורה זה משהו שהוא... צריך לגרום לאנשים לבוא. תורה זה מצרך, שצריך להיות נצרך לכל אדם. כולם ירצו לקנות אותו. כולם ירצו לקנות אותו. השאלה, מי הם המשווקים של המצרך? אתה יודע לשווק את התורה? שכאלה משווקים את התורה בצורה כזאת שכולם בורחים ממנה. הכל באימה, הכל בפחד, הכל בהפחדות, גיהנום, חייב ביטה, חייב סקילה, מילים מפחידות. זה לא ישווק תורה. לשווק תורה, רבותיי, זה להראות כמה אתה טוב, כמה אתה בן אדם אוהב, כמה אתה אדם מתחשב, כמה אתה אדם. אדם יראה דוגמה אישית. אני פעם אמרתי פה בשיעורים, יש על זה דיסק שלם, שאני אמרתי שאם בן אדם חוזר בתשובה, לא ייתכן שהוא יבוא הביתה ויהפוך את כל הבית. הלו, המשפחה שלך עדיין לא דתיים. מה, אתה חזרת בתשובה בהפחדות? סתום את הפה שלך, תבוא הביתה, תן דוגמה טובה. אני רואה אותך אם ירצו לחזור בתשובה. עזוב, אמרתי להם דוגמה. בן אדם בא בליל שבת הביתה, חזר מהתפילה, הוא חזר בתשובה, ברוך השם. התחיל להתחזק. בא הביתה, רוצה לעשות קידוש. הוא פותח את הדלת, אמא שלו לבושה בבגדים, השם יעזור. אבא שלו, מכנסיים קצרות, בלי חולצה, בלי גופייה, עם סוודר, כל השערות בחוץ. יושבים, רואים סרט בערבית, הוא נכנס הביתה.
יש אחד יכול להיכנס ככה, שבת, טלוויזיה, קינום, זה יגידו לו, אתה צריך אשפוז. אני אמרתי להם, תעשה ככה, כנס הביתה, ותעשה ככה, שבת שלום, שבת שלום אבא, לך תנשק לאבא שלך את היד, אם השערות בחוץ, נשק לו את היד. אבא שלך יעשה ככה, אבא, תברך אותי, אתה יודע איזה בושה הוא ירגיש? תברך אותך, אני בלי גופי, אני רק כמו אורנגוטן, אני בכלל רואה סרט באמצע שבת, ואני כמו גוי נראה, איך אני אברך אותך? תגיד לו לברך אותך. אתה יודע מה יקרה לו? אמא, שבת שלום, תנשק לה את היד. אם אתם רוצים, אני עושה קידוש, מי שרוצה יכול להצטרף. שימו לב מה יקרה, אני מבטיח לכם, שנייה אחת הטלוויזיה לא עובדת, בשנייה, שלוש דקות אבא שלך לבוש עם כיפה, אמא שלך באה כמו רבנית עם גרביים, וכולם יושבים לידך. אתם מאמינים לי או לא מאמינים לי? מישהו אמר לי, הרב, עשיתי את זה, אתה לא מאמין לי. אתה בדיוק כמו שאמרת. ככה מוכרים תורה. לא, גיינום, פריצ'ס, שבס, חבי נקייבס, לך הביתה, מה אתה? יאללה, לך הביתה. תזרקו את הטלוויזיה, נזרוק אותך מהחלונות הטלוויזיה. ככה לא בונים עולם. החיים יקרים, עם שנאה לא בונים תורה, לא יעזור לאף אחד. דרך של תורה של הדרך אחת, דרכי נועד. אהבה. תראה להם כמה יפה בתורה. שב ליד השולחן, תעשה את הקידוש. תן להם לטעום מהאוכל, תשיר. תשיר שירי שבת. וואלה, אבא שלך פתאום יתחילו לעלות לו זיכרונות מהסבא שלו בעירק. וואלה, וואלה. הלב שלו ישבר, פתאום תראו אותו שר איתך. בואנה, לפני דקה זה ראה סרט בערבית הערבי הזה. איך הוא פתאום נהיה? שמע, עירק, ערבים, זה קצת דומה השפה. הכל בסדר. בשנייה מערבי הוא נפח ליהודי, אח שלי. הוא לא ערבי, הוא יהודי! רק מה? אל תראו לי שאני שחרחורת ששפת נהיה שמש, קצת התלחלך. שנייה אחת הוא חוזר לעצמו. אחים יקרים, קידוש אחד טוב. שיר אחד טוב. שיר אחד טוב שנכנסת לאבא שלך ללב. לאבא רואה את הבן שלו, זה לא בן אדם זר, רואה את הבן שלו. זה עושה לו צמרמרות, זה לא יעזור לאף אחד. האבא הזה, שבת הבא, יגיד לך, יאה בני, אתה מרשה לי לבוא איתך לבית כנסת? מרשה לי. אבא! אבא! על העיניים שלי, בוא שב עליי בבית כנסת. עליי תשב. מה זה הביתי? שבת הבא, אמא שלך תגיד לך, יאי בני, אני יכולה להכין לך חמין? אמא, תכיני חמין. אתה יכול לקנות לי מטפחת? אקנה לך גם בובו. קנה לך הכל, רק תבואי. רבותיי, אתם לא מבינים. אנחנו יכולים לגרום לעולם הזה להיראות אחרת. הכל תלוי בהתנהגות שלנו. איך אתה תגדיר תורה? אנשים לא יודעים מה זה תורה. אתם יודעים מה זה? למה זה נקרא חילול השם? כי כשהם רואים איך אתה מתנהג, אומרים זה תורה. הם לא יודעים תורה אחרת. הנה דתי, בבקשה. הם לא יודעים זה דתי, חצי דתי, רבע דתי. חזר בתשובה אתמול, לא יודע בימינו לשמאלו. הם חושבים שאתה מאפיין של, אתה לא מייצג של התורה, אבל הם לא יודעים משהו אחר. בשביל זה חילול השם הוא כל כך נורא. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, רק עם אהבה. רק עם קו זכות. בוא הנה, הם לא מבינים כלום. דע לך, יש אנשים שאם בליל שבת לא רואים סרט בערבית, הם בטוחים שלא יצאו ידי חובה שניים מקרא ואחד תרגום. תדע לך. הם קוראים, רואים את הסרט והם רואים את התרגום, זה שניים מקרא ואחד תרגום. הם לא רואים את זה, הם לא יוצאים את החובה. הם לא מבינים כלום החיים שלהם. תראה להם אחרת, תלמד אותם אחרת. איך מלמדים? לא ברעש השם. כל דממה דקה. באהבה, בחיוך, בכבוד. אמרתי פעם למישהו, רבותיי, זה כל התלמידים שלי יודעים. הרב, נולד לי בן ראשון, אתה הסנדק. אני אומר לו, חמוד, התבלבלת בכתובת. בן ראשון בחיים אני לא יושב, אבא שלך. אבל אבא שלי חילוני. תן לו לשבת סנדק. תן לו לשבת סנדק. תבוא אליו, תגיד לו, אבא, אתה צריך להיות סנדק. אבל אתה יודע מה זה אבא סנדק? אתה חייב לך תטבול. בשבת לפני זה, אני אומר לכולם, תגיד ככה לאבא שלך. שבת לפני זה, אתה חייב לשמור. אתה יודע, אבא, זה, כל זה זוהר. הוא שומע זוהר, הוא ישר, זוהר, אימאלה. שבת לפני זה, חייב לטבול ולשמור שבת, וביום של הברית אתה טובל, חייב להתפלל תפילת שחרית, מנחה, ערבית, יש כאלה, אומרים לך, עזוב, עזוב, אל תעשה אותי דתי, קח, תסנדק תן למישהו אחר, עד שגע אותי. וככה אני עושה, רבותיי, ואנשים חוזרים בתשובה מזה, מתחזקים. הוא מרגיש באותו יום בבא, פתאום אתה רואה אותו, עושים עיניים, מברך. מה נה, אתה לפני שבוע נסעת עם אוטו שלך לאילת, מה אתה? הוא עושה ככה, ושיב, מברך אותך, אתה פתאום קולט היהודי האמיתי, אתה אומר, בוא נעזב חלל שבת, תראה כמו אדמו"ר. מאיפה הגיע לתנועות האלה, אתה לא מאמין? הוא אומר, לפני שבועיים הייתי יהודי. הוא עושה ככה, מאיפה הגעת לזה? פעילי פלאות, זה היהודי. הנשמה נדלקה. יום אחד, שמו סיפור. תלמיד אחד שלי יושב לי על המוח, מדבר לך לפני איזה 10 שנים. הרב, רק אתה סנדק. אמרתי לו, חמוד שלי, חמוד לך על הזמן, זה לא ילך. אני לא אהיה סנדק שאבא שלך צריך להיות סנדק. אבא שלי הסכים לוותר, אמרתי לו, הוא משקר. תבדוק אותי. הוא אמר לך, כן, כי לא נעים לו. תגיד לו, אבא, הרב אמר שהוא לא מסכים,
כי הוא שואל אם זה באמת מכל הלב. תגיד את האמת, אבא. הוא מתקשר אליי, אומר, שמה, זה לא יאומן, אבא שלי אמר שאתה צודק, שבאמת הוא רוצה להיות. אמרתי לו, יופי, תן לו להיות סנדק. ברית ביום שישי, רבותיי, בראש העין. אני מגיע לברית. האבא נמצא שם, והוא צריך לעלות סנדק. פללו מנחה, ואבא בא אליי, אומר לי, הרב, תהיה סנדק. הוא אומר, אדוני, אתה סנדק, אני לא סנדק, אני באתי פה להיות סנדק. לא, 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 תעשה לי טובה. אני רוצה שאתה תהיה סנדק. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע לברך אנשים, אני לא יודע איך אני אברך אותם. תעשה טובה, תהיה סנדק במקומי. לחץ עליי, רב איתי שאני אהיה סנדק, בסוף הייתי סנדק ברצונו של האבא. או, עד היום האבא הזה פוגש, הבן שלו רואה אותי. 10 שנים, הילד שבן 10. אני בחיים לא אשכח את הרב שלך. זה רב אמיתי. וואלה, נלחם איתי שאני אהיה סנדק. הוא לא רצה את הסנדקאות. יש כאלה היו לוקחים לי את זה. רבותיי, אנחנו לא צריכים לגרום לאנשים לשנוא את התורה שבמילא יש לנו מספיק שונאים. אתה סנדק, אתה תטבול, אתה תלך לתעשה זוהר. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. אנשים מפחדים, איך הילד שלי יהיה? אבא שלי חילוני. אם בזכות הילד הזה אבא שלך שמר שבת פעם אחת. שאלתי אותך שאלה, פעם אחת! יש לכם מושג מזה שמה פעם אחת יהודי שבת? אבא שלך נפטר לבית עולמו, פעם אחת בזכות הבן שלך הוא שמר שבת. שווה או לא שווה? שווה באבו אבו. אתה לא 10 פעמים יהיה סנדק, 100 פעמים למול אותו, 10 פעמים תן לו. שבת אחת, גם טבל במקווה, גם אמר כמה פסוקים אותו יום, הרגיש תשובה, הוא הרגיש בבא, שיברך אותך, ייתן לך, לא יודע מה ייתן לך, שייתן לך מה שאתה רוצה. ומברכים, מברכים, תן לו להרגיש, בואי נא, הוא יחזור הביתה, הוא ירצה לחזור בתשובה. אם בזכות הבן שלך, אבא שלך חזר בתשובה, יש לך ספק אם הבן שלך יהיה גדול בתורה, אני רוצה להגיד לכם להפך. ואני אומר את זה בכאב, אני בטוח שמי שפגע באבא שלו, בגלל שאבא שלו עזר לו הרבה כשהוא חזר בתשובה או לפני, או בכלל זה אבא שלך, והוא נפגע מזה שלא נהיה סנדק, אני לא יודע אם באמת אתה בדיוק תקבל את מה שרצית מהבן הזה. אחים יקרים שהולך עם הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, לכבודך אני עושה את זה. אני יודע. אני יודע שאבא בשמיים, אני יודע שאבא הזה הוא לא שומר תורה ומצוות. אבל בזכות הברית מילה הזאת שאני נותן להיות סנדק, תאיר עליו שיזכה לחזור בתשובה. אני עושה את זה לכבודך כי אתה אמרת בתורה שלך, מה יותר גדול מזה? לכן, אחים יקרים, כמו שאתם רואים, ברוך השם, עם ישראל מתחזק והולך ומתעלה, אבל עוד פעם, אנחנו מתעלים בהרבה דברים, ואת העיקר של בן אדם לחבור קצת שוכחים. כל אחד מאיתנו יהיה חזק ויתחזק. וברוך השם רבותיי, במשך שנים אני עושה את השיעור הזה, השיעור הזה קיים כבר במשך 25 שנה, התחלתי אותו מיהוד, השיעור בליל 9 באב, עם קצת אנשים, ולאט לאט זה הלך ועלה, עד שהיום זה בממדים כאלה. אני מצטער בשיעור הזה, אני מחכה כבר שיבוא המשיח, ולא אצטרך לדבר. שנוכל ללכת ולראות פני משיח צדקנו, לראות את בית המקדש. אבל ברוך השם רבותיי, תסתכלו מה שקרה. תראו מה זה מעשה השם. נפלאים מעשה השם. הבן שלי רבי שמואל, השם ישמור אותו, אתם לא מבינים כמה תרח בספר הזה. יש פה אחד התלמידים העיקרים, אושרי, השם ישמור אותו, שתרח מאוד בספר הזה, בהדפסה שלו, הקלדה, ממש עבודה קשה מאוד, מגיע לו הרבה יישר כוח. הספר הזה רבותיי, אם תשאלו את רבי שמואל, הבן שלי, כמה הפרעות היה פה, אתם לא תאמינו. כל יום, הרב, אבא, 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 די! בשבוע האחרון, כבר 700, העורך אומר לו, תשמע, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. רבותיי, זה, אתם רואים את זה? כמה זמן עבר מחנוכה? כסלו, נכון? בוא נעשה, טבת, שבט, אדר, ניסן, אדר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב! 9 חודשים. רבותיי, זה היה צריך לצאת בתוך מסיבת חנוכה, ועד עכשיו זה מתעכם. משמיים זה יצא מתי? בתשעה באב, בין אדם לחברו. אתם מבינים על מה אני מדבר? מהשמיים רצו שזה יצא בזמן שאלו, אנשים יקראו בזה. מחר אסור ללמוד, בזה מותר ללמוד. כל אחד יכול לקחת את הספר הזה הביתה ולשבת ללמוד איתו במשך היום. רבותיי, פה יש, תראו איזה עובי של ספר. יש פה מאמרים נפלאים.